מזל טוב לכם, חברות וחברי, אם תרצו. אתם חוגגים 10 שנים. 10 שנים שאתם נאבקים על האמת של מדינת ישראל והציונות. האמת בחוץ והאמת פנימה. זה לא מאבק קל, אבל אין מאבק ראוי ממנו. קבלו את ברכותיי, קבלו את ברכותיהם של אזרחי ישראל שחרדים כמוכם לעתידה של מדינת ישראל. מזל טוב.